ומצער מאוד שקרה במירון, בליל ל"ג בעומר, אז אנחנו, כל אחד מאיתנו צריך להתעורר, כל אחד מאיתנו צריך להשתדל לתקן למעשיו, לשפר למעשיו, לחזור בתשובה. אדם לא יכול להגיד מה אכפת לי הם, מה שקרה קרה, אני נמצא פה בארצות הברית, באירופה, הם שמה, מה אכפת להם? זה מאוד מאוד מסוכן. למה? כי למה הם, הנפשות האלו, עבדו? למה? כי הברכו רצה לעורר עם ישראל שיחזור בתשובה. ואם אנחנו משפרים מעשינו, חוזרים בתשובה, אז מה קורה? אלה, כל הנפשות האלו, הם גרמו שכל ישראל יחזור בתשובה. כי הזכות שלהם גדולה מאוד מאוד. זכר שלהם עצום מאוד, אבל אם חס ושלום אנחנו נגיד מה אכפת לנו, הם עשו, הם נהרגו, טוב, מה נגיע לנו אם חס ושלום? זה מסוכן מאוד. למה? כי כמו שכתב הרמב"ם עליו השלום, שאם קרה מקרה מזעזע, קרה איזה אסון בעם ישראל, אז מה צריך עם ישראל? צריך לחזור בתשובה, צריך להתעורר. אם חס ושלום עם ישראל לא חזר בתשובה, לא מתקן מעשיו, אז חס ושלום, שונאי ישראל, אויבי ישראל, קורה מקרה יותר מזעזע, יותר גרוע, יותר חמור. למה? כי ברוך הוא הביא את גזר שיקרה מקרה כזה. למה? כדי שעם ישראל יחזור בתשובה, יתעוררו. אם זה לא מערור אותם, אז חס ושלום, שונאי ישראל, אויבי ישראל, יקרה מקרה יותר גרוע, יותר חמור, יותר מזעזע. ולכן מאוד צריך להשתדל בכל עוד להתעורר, שכל אחד ישתדל לתקן מעשיו, לראות מה, איזה מעשה שצריך לשפר, צריך לשפר, אם זה איזה עוון, איזה חטא, צריך לחזור בתשובה ולהתעורר כמה שאפשר לתקן. ואז כל אלה שנהרגו, אז הם נהיו מזכי רבים של עם ישראל, עם ישראל כולו. וכמה דברים עקרוניים, יסודיים שצריך לתקן, יש כמה דברים. אחד מהם, אחדות. אחדות ואהבת חינם. זה מאוד, מאוד יסודי, מאוד חשוב. שכל אחד צריך להשתדל שלא יהיה לו שנאה לאף אחד. אפילו אותם שרחוקים מהדת, לא שומרים שבת, אין כשרות, אסור לשנוא אותם, לקלל אותם חס ושלום, להגיד להם הם רשעים חס ושלום. לא, זה לא כך, זה לא נכון. כי הם, רובם ככולם, עושים את זה בשביל שלא יודעים. הם לא יודעים שהתורה מן השמיים. הם חושבים שהתורה חס ושלום, זה באו כמה אנשים וחיברו את התורה, אמרו מה שאמרו. הם לא יודעים שהתורה היא לא תורה של בני אדם, התורה מן השמיים. התורה זה הקב"ה נתן תורה לעם ישראל. בשביל מה? בשביל שסתם יסתערו, אלא התורה ניתנה לעם ישראל כדי שעל ידי קיום מצוות של התורה יזכו לחיי עולם הבא. חיים נצחיים, חיים מלאים עונג אינסופי. ואם אדם מוכיח להם שהתורה מן השמיים, והתורה ניתנה לטובתנו, לטובת עם ישראל, שכל מי שמקיים את התורה זוכה לחיי נצח, חיים מלאים כל טוב, מלאים תענוג, ואם חס ושלום אדם לא מקיים את התורה, אז גורם לעצמו סוף שחור שחור, סובל סבל נורא ואיום, אז ודאי שאחרי שיוכיחו להם, אז גם הם ירצו לעשות בתשובה, גם הם ירצו לשמור שבת, לשמור טענת משפחה, כשרות, מצוות, תפילין, כל המצוות. למה? כי יודעים, מבינים, שכל מה שכתוב בתורה זה בשביל, רק בשביל עושר, רק בשביל טובתנו, לא בשביל סתם לסער אותנו, להגביר אותנו, לא. אז זה, לכן, צריך להשתדל שהאנשים האלה, אם אדם יכול לדבר איתם, לא יכול לדבר איתם,
يتبرر لهم بحشيبان ويش تبيلا ميوحدة لحضر بتشباء אנשים שנוחגים מהתורה, מהמצוות. יתפלל עליהם, ואם לא, יש דרך אחרת, שברוך השם, היום יש הרבה ארגונים של חזרה בתשובה, של ערכים, של שאר מוסדות, שהעבודה שלהם להסביר את אמיתות של התורה לאנשים שהם לא יודעים מה זה תורה, מה זה מצוות, להוכיח להם שהתורה מן השמיים, להוכיח להם שהתורה ניתנה בשביל רק בשביל תורה בתורתנו, והם מחזירים בתשובה, ברוך השם, החזירו אלפים רבים חזור בתשובה. אז אדם שלא יכול לדבר איתם, ישפיע עליהם, שילכו, ילכו לארגונים כאלה שבשבתות וגם יומי שבוע, הם עורכים להם הרצאות, עם ארוחות טובות, ארוחות שונות, בדרך אהבה וחיבה, ומחתינו בתשובה תלמה. כך צריך להיות. רק עם אותם אנשים שהם, כל מה שתגיד להם, לא אשפט להם, הם לא מבינים, וגם לא רוצים להבין, הם שונאים את התורה, שונאים את המצוות, שונאים חכמי ישראל, והם נלחמים נגד התורה, נגד עם ישראל, נגד החכמים, אנשים כאלה, אין שום חובה להיב אותם, אין שום חובה להיות אחבי איתם, צריך להתרחק מהם, צריך להיות רחוק, צריך שיהיה בינו לבינם מרחק עשו מאוד, זהו, רק אנשים כאלה. אבל תם אנשים שלא שומעים תורה מצוות, רובם ככולם, אם מדברים איתם, אם מוכיחים להם, הם חותנים בתשובה, הם מבינים מה שזה. אז צריך לאחדות. כמה שאפשר להשתדל שיהיה אחדות, כי יש אחדות, הרבה הבנות מתרגים במצרים, שנאה, קנאה, נגימה, נתירה, לשון הרע, רכילות, כל אלה בא מהמחמד ששנאה, מחמד שנאה, שנאה, מחמד שאין אחדות. ולכן מאוד להשתדל להרבות אחדות, להתחזק את האחדות והאהבה עם כל ישראל. Yeah.